תלמוד עשר ספירות, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים א' ת' ל' ז', א' ת' ל' ח'. אנחנו נמצאים בעמוד א' ת' ל' ז', בטור א', וזה אמרו באות צדיק. ואחר שנתקנה באחור, דהיינו הנוקבה, שקיבלה כבר השלמת כלים, שזה נקרא נתקנה באחור, כשבא ערב שבת, עלה ברצון המעציל העליון להחזירה פנים בפנים וכו'. דהיינו, שתקבל את ההטבה השלמה, תתנסר ממנו, ותהיה, תוכל לקבל את הזיווג השלם. כי בהיותה באחור צריכה להיות גם כן הנקבה גרועה וקטנה ממנו, לפי שהיא אז מקבלת הערה על ידי בעלה. ולכן רצה להחזירה פנים בפנים, שיהיו שניהם שווים. למה? מה הבעיה שהנקבה תהיה קטנה מהזכר? התשובה היא שאם אלא משהו משלה שלא קשור אליו, לא יכולה להיות אהבה. לכן צריך להיות משהו לנברא שלא קשור לבורא. משהו שהבורא איבד. ולכן צריך לתת עצמאות לנברא לבחור בדבר הזה. כאן ביאר הרב ההפרש בין היותם אחור באחור בקומה שווה ובין היותם פנים בפנים בקומה שווה. ואומר, ככל שנתקנה באחור בקומה שווה עם הזירנפין, דהיינו, על ידי בית זיווגים. שני הזיווגים, למדנו שיש שלושה זיווגים עד פנים בפנים. שני הזיווגים הראשונים הם להשלמת כלים. הראשון, בהיכל אבא ואמא. השני, במקומו, לאחר התעוררות לזירנפין, לאחר תקיעת השופר, מתחילה על ידי אמא שלו על ידי זירנפין, שזה הזיווג הראשון, ואחר כך על ידי זירנפין, אחרי תקיעת שופר. והנה אף על פי שם מקומה שווה. ופה נשאלת שאלה, כיצד הם בקומה שווה? הרי נצירה מחזה ולמטה. אבל למדנו שהיא הרשה גם את הכלים שלה מחזה ולמעלה. לכן הם בקומה שווה. מכל מקום, צריכה להיות גם כן הנקבה גרועה וקטנה ממנו. צריכה הכוונה שזה מצבה. המצב שלה שהיא גרועה וקטנה ממנו. מדוע? היות שמקבלת ממנו. שווה אליו מצד הכלים, אבל לא שווה אליו מצד האורות. אז הוא אומר, מכל מקום צריכה להיות גם כן הנקבה גרועה וקטנה ממנו, לפי שעדיין לא קיבלה האורות עצמן דמוכן דחיה. אומנם מצד השלמת כלים, יש לה כבר עצמאות, יש לה כלים מיוחדים משלה. כי הרכן נבחנת שעומדת באחור כנען. ונמצא שצריכה עוד לקבל האורות על ידי בעלה. והגם שבזיווג א' קיבלה האורות מאימא, שלא על ידי זירנפין כנ"ל. אמנם צריכה גם כן לזיווג ב' ולקבל האורות ההם להשלמת כלים על ידי בעלה כנ"ל. תודה רבה. מה זה ואגם? רוצה לומר, אתה הרי אומר לי שהיא עצמאית מצד הכלים. ואתה למדת אותי את מושג העצמאות שהיא לא מקבלת מבעלה, כי אז היא קטנה ממנו. אלא צריכה לקבל את זה מאותו מקור שהוא מקבל. הוא מקבל מאמא. אז לכאורה, אם היא עדיין מקבלת ממנו את השלמת כלים בזיווג הבית, אז היא קטנה ממנו. ובאמת אומר, לפרח נמצאת קטנה וגרועה ממנו. למה? בזיווג א' אמנם קיבלה מאימא. בזיווג בהיכל אבא ואמא, הנסירה הראשונה ביום א'. אחרי תקיעת שופר, ירד זירנפין למקומו. והיא קיבלה ממנו את השלמת הכלים. בכל עשרת ימי תשובה. אז נמצא עוד פעם שהיא קטנה וגרועה ממנו.
כי הוא יש לו מוחין שלמים דהורות הנשמה מקודם, לכן כלל. בעלו כבר אין לה רק בחינת הערת כלים, דיינו השלמת כלים, שמקבל את התא בזיווג הבית על ידי בעלה. הערת כלים שלא נתבלבל עם הערת כלים של עולם הניקודים שזה הערת הנפש, אלא הערת כלים רוצה לומר הערה שמשלימה את הכלים דנו כבר. השלמת כלים. אז הערת תורה פסג להשלמת כלים יש לה. שמקבלת אתה בזיווג הבית על ידי בעלה. ומאורד הנשמה שלו אינה יכולה לקבל. מה היא לא יכולה לקבל? מה הבעיה? למה שלא תקבל את אורות הנשמה? מה היא לא יכולה לקבל? שלמות היא לא יכולה לקבל. את האורות היא יכולה לקבל. אבל לא יהיה לה שלמות כאשר תקבל את האורות הללו. מטעם הנעל שהם מבחינת חסדים מחוסים, שאינם מספיקים לגר שלה, לשלמות שלה. כי היא רוצה חוכמה, זה הטבע שלה. ואם היא תקבל את אורות הנשמה, היא לא תקבל שלמות מזה. והכן היא גרועה הרבה ממנו, כי הוא שלם והיא לא. והמעציל רצה להשוות מעלתה לגמרי עם הזירנפין. דהיינו להחזירה פנים ופנים בקומה שווה. למה? בשביל מה המעציל רוצה להשוות את הנקבה לזכר? כי כך תהיה שותפה לזיווג. אם לא תהיה לה בחירה ולא תהיה לה עצמאות, לא היא זו שתהיה שבאה לאהבה. וזה אמרו בעוד צדיק. אז עוד פעם, מה למדנו עד כה? אומר, היא נתקנה באחור, והוא בא להתקין אותה בפנים. דיינו. היא נתקנה בהשלמת כלים, עכשיו הוא בא להתקין אותה לצורך קבלת אורות. שואל, למה לא מספיק השלמת כלים? כי בהשלמת כלים, עדיין אין לה שלמות מצד האורות. וכל זמן שאין לה שלמות מצד האורות, לא יכול להיות שלמות אמיתית לנקבה. לכן צריכה לעבור גם תהליך של שלמות מצד האורות. וזה אמרו בעוד צדיק. ואז מה עשה? הפיל השם אלוקים תרדמה על האדם, שהשורש שלו הוא זעיר אנפין. ולא נשאר בו, לא נשאר בו באדם הראשון או בזעיר אנפין, רק כיסתא דחיותא. דהיינו חיות מועטה. ונמצא, כי כמו שזעיר אנפין חזר למידתו הראשונה, כן הנוקבה אחר שהגדילה אחור באחור פרצוף שלם, חזרה למידתה הראשונה להיות נקודה קטנה על ידי הפלת התרדמה על הזעיר אנפין. זה לא מספיק שהוא איבד את המודעות שלו במקום שהוא נמצא, אין לו מוחין, היא, הלב, גם חזר לנקודה. פירוש, כי כל עליית מן נבחן בשם תרדמה ושינה. כי אין כל הפרצוף עולה למן לעליון, אלא רק המוחין שלו לבד. דיינו הפנימיות עולה ולא החיצוניות. כמו אדם ישן. הגוף שלו לא עולה לשמיים, רק הפנימיות שלו. דיינו מבחינת הגר שלו. ונמצא בעת עליית מן נשאר זעיר אנפין, רק בבק, בלי גר. דיינו במידת הקביעות שבו. ועל כן נקרא שינה ותרדמה, שינה רוחנית. בשונה משינה גופנית שהיא לקיחת הרוח והישארות בנפש, פה הוא נשאר במידת הקביעות שבו נפש רוח דרוח. לכאורה אם אין לו מוחין רוחני והרוחניות מסתלקת ממנו, הוא נשאר רדום בחיים, חי אבל רדום. זז, נושם, אוכל, הולך לעבודה, נוסע באוטו, אבל רדום. רדום מעולם הרוחני שלו. בדומה לאדם הישן, שהמוחין הסתלקו ממנו ואינו יכול לשמש עמהם כלום. וכן, וכיוון שזעיר אנפין חזר למידת הקטנות שלו,
נמצא שמסתלקת כל בחינת נוקבה נפרדת לגמרי. כי הרי היא נשענה כל הנוקבה על האחוריים שלו. ואם האחוריים שלו הסתלקו, כי האור הסתלק, אז הם ודאי לא משמשים יותר, והוא נשאר רק עם גלגלת בעיניי. ואם אין לו את האחוריים שלו, אז היא שוב משמשת רק כנקודה. שאין מציאות נוקבה נפרדת מתגלית. רק בעת גדלות, גדלותו דזיר אנפין, עברנו לעמוד א' תשלמת ח'. בדומה לנוקבה הנפרדת דנקודים היין שם יותר. שלמדנו שם שבקטנות היה לזיר אנפין חגת נהי, והיא הייתה נקודה. רק בגדלות היא יצאה, יצאה ונשברה, אבל רק בגדלות היא יצאה למידה שלמה. ונמצא. שהנוקבה חזרה אתה, מתי אתה? בית עליית מן דזיר אנפין, שזה נקרא בדרומיתא, לבחינת נקודה תחת היסוד. דהיינו, שנכללת שוב בבחינת הנוקבה שבגופו. אז כל הזמן אנחנו רואים עכשיו את התנועה הזאת. חוזרת לנקודה, כמו נקודה שבלב, ועוד פעם צריכה להתגדל. ועוד פעם חוזרת, ועוד פעם מתגדלת. והתנועה הזאת בנפש האדם, היא תהיה עד עם הרתיקון. וזה אמרו, כמו שזיר אנפין חזר למידתו הראשונה, כי הנוקבה חוזרת לבחינת נקודה, חזרה למידתה הראשונה להיות בסוד נקודה קטנה על ידי הפלת התרדמה. כי עצם חזרת הזיר אנפין לקטנותו מעלם את כל בניין הנוקבה הנפרדת. כי הנוקבה נפרדת בית הקטנות לזיר אנפין. אז כשהיא חוזרת לנקודה קטנה, המצב הזה נקרא מצב כמו של גלות. כי מי זאת הנקבה? השכינה הקדושה. ואם השכינה הקדושה עכשיו היא רק נקודה, אז היא נמצאת בגלות. אי אפשר לתת לה אור, אין אהבה, אין התעוררות הנפש, אין רצון, אין השתוקקות לאהבה, לרוחניות. שוכחים מההתחייבות הערכיות שלנו, זה נקרא נקודה. מה יעשה? צריך לתקוע בשופר, לעורר את בחינת הבורא שבנו. אם זה בא מלמעלה כדי לקדם אותנו, אז צריכים לעשות את כל מה שאנחנו אמורים לעשות בראש השנה. אם זה בא בגללנו, בגלל שנפלנו, אז אנחנו צריכים לעורר את זה. איך? כמו שמורים על ידי השופר. על ידי התשובה, התעוררות הבינה, התעוררות העולם העליון שבנו, הגירוי שלו. וזה אמרו בעוד צד יהי. ואחר שנתמעתה, נשרה המעציל מאחוריו, והעלה אותו למעלה כנגד הפנים דזיר אנפין. אם נתמעתה לנקודה, אז איך הוא מנסר אותה? התשובה היא, כי עלתה איתו לעלי עליון להיכל אבא ואמא, ושם בהיכל אבא ואמא, היא קיבלה ישירות את האורות מאמא. אור אפסג. למדנו ששנם ג' זיווגים, זה הזיווג הראשון מג' הזיווגים. דיינו שמקבלת את אור אפסג מאמא שהיא עלי עליון שלה. כי על ידי עליית מן דזיר אנפין בפעם הג' שעכשיו זה לצורך מוחין דחיה, כלומר אחר בית עליות מן הקודמות, שהיה לקטנות ולהשלמת כלים, שהיו בבחינת בן להשלמת כלים כנ"ל, אתה עלתה לקבל בחינת מה. דיינו על פי ההגדרה שלנו, השנייה של בן ומה. שבן זה השלמת כלים, ומה זה קבלת אורות. אז היא עלתה ממש לצורך מוחין, לצורך קבלת אורות. ועל ידי המוחין האלו שקיבלה הנוקבה חזרה, וננסרה גם מבחינת האחור לגמרי. ונעשית לבחינת פנים בפנים עם הזיר אנפין בקומה שלו. באופן שיש כאן בגדלות הנוקבה בית בחינות של עליות מן הנקרא תרדמה,
וכן בית מיני נסירות. כי עליית מן האלף, הן לצורך המוכין דבן, דהיינו השלמת כלים. והן בית בחינות. א' מאימה, בזיווג הראשון, ביום א' דראש השנה, שלא על ידי זעיר אנפין, וב' על ידי זעיר אנפין, לאחר תקיעת שופר, עד יום הכיפורים, שמקבלת מוכין הבשג לאט לאט מזעיר אנפין. ועל ידי מוכין אלו, של א' וב', מאימה ומזעיר אנפין, יש נסירה ראשונה. שאנו כבר שבגופו נתנסרת מגופו דזעיר אנפין, ונעשית לבניין שלם מבחינת הכלים במיוחד לה. אומנם עדיין עומדת מאחור דזעיר אנפין. למה? כי אף על פי שהיא בקומה שווה עם דזעיר אנפין מצד הכלים, עדיין אין שלמות. אין שלמות היות ואין אורות. אין אורות, מכיוון שלא יכולה, אורות של נשמה שיכולה לקבל ממנו, זה לא נותן לה שלמות. ועכן היא צריכה לנסירה שנייה. נסירה לצורך קבלת אורות החיה. שתתנסר לגמרי, גם מבחינת אחור, ותבוא לבחינת פנים בפנים. דיינו, לנסירה כדי לבוא לבחינת אורות. ולנסירה זו צריכים למוכין דמה. דיינו, מוכין הבאים להתלבש בכלים. ולא מוכין דבן, שזה להשלמת כלים. אלא מוכין שבאים לצורך הכלים, לתענוג. לא מספיק שיש לה השתוקקות, היא צריכה גם תענוג. לכן היא צריכה עליית מן מחדש, שנקרא גם כן תרדמה. ואז מסגת המוכין האלו וחוזרת פנים לפנים. זה עוד לא למדנו איך עושה את זה. אבל בינתיים הוא אומר לנו, די לך, לא מספיק התרדמה הראשונה. צריכה גם קבלת מוכין. אומנם. עניין העלמת הנוקבה. מה זה העלמת הנוקבה? לכאורה קשה. מכיוון שהיא הייתה כבר באחור דכלים, יש לה כבר השלמת כלים. אז חזרתה, למדנו כבר נפרדת בית עליית מן, למוכין דמה, להפוקים ממוכין דמן שם השלמת כלים, שחוזרת לנקודת תחת היסוד, אין לה פירוש שנתבטל בניינה. זה, והיא מקבלת בניין חדש דכלים בית עלייתה למען עם הזירה בין למוכין דמה. זאת אומרת, שהוא אמר לה, לכי מעטי את עצמך, אומרת, הייתי כבר גדולה. מה זאת אומרת לכי מעטי את עצמך? אומר, אני לא אומר לך לכי מעטי את עצמך להיות כמו שהיית בהתחלה נקודה מצד הכלים. תלכי תמעטי את עצמך מצד האורות שאת צריכה לקבל ותהי נקודה דפנים. כמו תחזרי לעיבור, אבל לעיבור דפנים. כמו שאומרים לבן אדם, להבדיל כמובן, תלמד להיות בן אדם בכלל, תיוולד, אחר כך הוא בא ומגדילים את הכישרונות שלו. עכשיו בגיל י' ג' אומרים לו, עכשיו תחזור עוד פעם לנקודה כדי להתחיל לקבל מוכין, כדי להתחיל לקיים מצוות. אז כשאמר לה, לכי מעטי את עצמך, שהיא כבר גדולה, אז היא כמו אדם שנמצא כבר במודעות. ואדם שואל את עצמו, מה פתאום שאני אשמע בכל מישהו שהוא מעליי? בא קורר ושואל, כולנו קדושים. כולנו קיבלנו השלמת כלים במעמד הר סיני. קיבלנו השלמת כלים. למה האורות צריכים לבוא ממך? למה אנחנו צריכים להתמעט ולהתעבר בך? יהושע לא שואל זה. יהושע מקבל את היוד, שהיא עיבור במשה רבנו. כשאדם בא לחזור בתשובה, והוא מתעבר ברבו, אז העיבור הזה לא קורה בפעם אחת. הוא מקבל השתוקקות גדולה,
ואז כשיש לו השתוקקות גדולה, הוא רוצה אורות, אבל הוא מבין שהוא לא יודע איך להשיג את האורות על ההשתוקקות שלו. אז הוא מוכן לוותר על הצורה שבה הוא יקבל את המוחין, ובא לקבל את המוחין בצורה חדשה. ואחר כך עוד פעם יש לו השתוקקות. עוד פעם נבנית אצלו השתוקקות. יכול להיות אפילו של הדברים יותר גדולים. ועוד פעם אומרים לה, לכי מרתי את עצמך. ועוד פעם הוא צריך, כי אדם גדול כבר, לא צריך להיכנס לתוך הרחם של אמא שלו כדי להיוולד שוב, אלא צריך להסכים שאת התענוג הוא יקבל בצורה אחרת. וצריך עוד פעם מחדש לבנות את הצורה שבה הוא יקבל את התענוג. מי שלא רוצה להתאבר, להתבטל, ולבנות את עצמו לקבלת מוחין עוד פעם מחדש, דרך צלם, דרך היסודות, שם הוא נופל. וכל פעם מחדש נותנים לנו את ההזדמנות הזאת. כי אם היה כן, היו גם המוחין החדשים נבחנים לבחינת החור. דהיינו, אם בתרדמה בית, היה הסתלקות הכלים, בתרדמה א' לא היה לה כלים. אז אם נאמר שיש עוד פעם תרדמה, אולי יהיה לנו איזשהו אבא אמינה לחשוב שזה יקרה כמו בתרדמה א', כי בתרדמה א' לא היו לה כלים. ואחרי ההתעוררות היא קיבלה כלים על ידי בית זיווגים, מאימא ומזעיר אנפין, בהשלמת כלים. אז הוא אומר לנו עוד פעם נרדמה, אז לכאורה היא עוד פעם חזרה לנקודה, עוד פעם בלי כלים. אומר לו, כך היה. כי השלמת כלים נקרא בשם אחור ולא פנים. אלא הפירוש הוא שאותה בניין של האחוריים עצמו, של הנוקבה, חזרה ובאה לבחינת פנים ופנים על ידי קבלת האורות. וזה שמדייק הרב. ואחר שנתמעתה, נשרה המעציל מאחוריו, והעלה אותה למעלה כנגד הפנים דזעיר אנפין. ואז העיר בה עריך אנפין והשלים תיקונה. הרי שהמעציל ניסר כל הבניין שהיה לה מאחור דזעיר אנפין והעמידה בפנים שלו. אלא עניין חזרתה לבחינת נקודה היא עניין ביטול לשעתה מכוח עליית המן דזעיר אנפין. כי חזר לקטנותו שזה עצמו מבטל בניין של נוקבה נפרדת. אבל זה רק מבטל את ההרגשה של, של הכלים הללו, את ההשתוקקות הזאת, רק כדי לבוא לאיזושהי צורה אחרת של קניית האורות. אומנם כמו שעניין העלאת הגר, העלמת הגר דזעיר אנפין, אינם ביטול ממש. ואדרבה היא עלייה גדולה שעל ידי זה מקבל מוחין דחיה, שלא היה לו מקודם לכן. כן, הביטול של קומת האחור, דנוקבה, אינו ביטול ממש, אלא אדרבה, שנבחנת לנסירה וחזרה לבחינת פנים ופנים, והבן זה היטב. זה לא מציאות שהיא לא תהיה יותר. היא נמצאת, רק היא צריכה לבוא לצורה חדשה של קבלת אורות. מה שאומר הרב, שעריך אנפין השלים תיקונה, עברנו לעמוד אלף תפשין למתת, ובכל המקומות אומר, אבא ואמא, כאן הודעה, אין זה קושי הכלל. למה? כי עיקר המשפיע של הצילות הוא רק עריך אנפין. למה? הוא בריח התיכון. הוא הכלל של כל המדרגות בהצילות. שהוא פרצוף הכתר, שכולם מקבלים ממנו. אלא, חוץ מאשר מקבלים מצד הכלל, יש גם בחינת עליון ותחתון. וכל תחתון מחויב לקבל דרך המדרגה הסמוכה לו. ועל כן אומר הרב תמיד, שאבא ואמא משלימים לנו כבר, כי הם המדרגה הסמוכה לזון. אומנם השפע בא, מהכלל, מבריח התיכון, מעריך אנפין. כי אבא ואמא מקבלים מעריך אנפין ומשפיעים לזון.
אבל אולי יש לתת טעם נוסף. שריך אנפין, בהיותו כתר, הוא שור של הכלים. ואבא ואמא, בהיותם, מבחינת אב, הם שורש להתלבשות הרעות בכלים. כמו שראינו בגלגלת. כמו שאב הוא שורש להתלבשות הרעות בכלים, וגלגלת הוא שורש לכלים. אבל הוא לא נתן את הטעם הזה פה, אבל זה טעם נכון. צריך לראות אותו במקומו. אם כך, מה ראינו כאן? ראינו שצריכים להבין את הנסירה השנייה מחדש. בהמשך אנחנו נלמד גם את בית תקיעות השופר, או את בית הימים של ראש השנה. ונראה שכל אחד מהם נועד למשהו אחר. כי צריך שורש גם להתלבשות רעות בכלים, שזה יום הבית, וגם את השורש לכלים עצמם, שזה יום א'. ולכן אנחנו נתייחס אליהם בצורה קצת שונה. והיות ואין מציאות לכלים בלי אורות, כמו שאין בריאה בלי בורא, אז יום א' ויום הבית של ראש השנה נקראים יום האריכתא, יום האריכתא, יום אחד ארוך. כי אנחנו לא יכולים להבדיל ביניהם ולומר שזה דבר חדש שבא לעולם, הוא חייב להיות מונח בעצם המציאות של באה בריאה לעולם, שהיא גם תקבל את ההטבה. כי אחרת אנחנו מפספסים את מציאות הבורא יתברך, שהוא בא להיטיב לנבריו. והיות וכל ביאת האורות מראש באה, סליחה, כל ביאת הכלים מראש באה כדי שיתקבל בהם אורות, אז מראש זה מונח שם. זאת אומרת שיום הבית מראש מונח ביום א', והוא לא חידוש. חידוש יש מעין זה רק ביום הראשון. זה לעניין. גם המחלוקת בהלכה, אם לברך ביום הבית, זה תקיעות שופר שחיינו או לא לברך. נראה עכשיו למעלה מאות צדיק והלאה. ונלמד עד צדיק וב. מחר בעזרת השם נלמד את צד דיבר, את צד יתד, ואז נלמד את צד יתד באור פנימי. אז אנחנו בעמוד א' תפשינה מדלת, אנחנו קוראים למעלה את דברי הארי הקדוש מהעץ חיים. עוד צדי. זה לא מהעץ חיים, הציטוט הזה, זה משאר הכוונות. בעניין דורשי הלילה. דרוש וב שם. ואחר שנתקנה באחור, כשבא ערב שבת, עלה ברצון המעציל העליון להחזירה פנים בפנים. ויהיה זיווגם שלם. זיווג שלם רק שישבה לו. ולא יוכל להיות זיווג שלם אם לא תהיה שווה לו, גם מצד ההרגשה, מצד האורות. כי ביותם אחור באחור, אז זיווגם גם כן הוא אחור באחור. דיינו לכלים, ולא לאורות. כי ביותם אחור באחור, אז היא לא שמחה. האם יכול להיות זיווג אמיתי כשהאישה לא שמחה? התשובה היא לא. לא מספיק שיש לה השתוקקות, היא גם צריכה להיות שמחה כדי שיהיה זיווג שלם. זאת אומרת, אם אדם לא בא בשמחה לקדוש ברוך הוא, להתקשר אליו, והוא בא עצוב, ויש הרגשה, אולי אם אני אבוא עצוב, ייתנו לי אור לעצבות שלי, זה זיווג אמיתי. הוא אומר, לא, זה לא זיווג פנים בפנים. זיווג פנים בפנים יכול להיות רק אם גם צד הנקבה תבוא עם צד הפנים שלה. ועוד, כי ביותה באחור צריכה להיות גם כן הנקבה גרועה וקטנה ממנו. למה? לפי שהנה היא אז מקבלת הערה על ידי בעלה. וזה הסימן שהיא קטנה ממנו. ולכן, כדי שהיא תהיה עצמאית, היא צריכה להיות לא רק עם השתוקקות עצמית, אלא מה עוד צריכה להיות? לפי שהנה היא אז מקבלת הערה על ידי בעלה, אז מה אם היא מקבלת הערה על ידי בעלה? אז הוא אומר, בגלל זה היא גרועה ממנו. זה סימן שהיא קטנה ממנו, אז היא לא מספיק גדולה. הוא רצה להחזירו בפנים, שיהיו שניהם שווים. להחזירו, גם להחזירה. ואז מה עשה? הפיל השם אלוקים תרדמה לאדם שהוא זרע, הפיל.
ולא ישתער ב... לא נשאר בו רק כיסתא דחיותא, רק הערה מועטת. ובאור מילת כיסתא דחיותא, כיסתא זה כלי, חיותא זה האור המשייר את הכלי, או הערת כלים, כמו שהיה לו בקטנות. הנזכר בזוהר בכמה מקומות, רוצה לומר מידת החיים. כיסתא זה כלי, כאילו מידה, חיותא החיים, רק במידת, רק שיחיה, לא יותר. פירוש, שאתה חזר זירן בין להיות כבראשונה כמידתו, שלא היה בעת אצילותו רק וק בלבד כלל. ויותו חוזר למידתו הראשונה, אין בו כוח להיר בנוקווה או להשפיע בה. לפי שאז אין בזירן פין רק וק בלבד. ונוקווה, אין בה בחינת מוכין ושום איבר מגופה. רק חלק עשירי, נפש. מעשרה חלקים שיש לה בגדלותה כנות. האמת יש לה נשמה די נפש, זה נקרא הנפש הצער, כי יש לה ג' חלקים בנפש. לא רוצה להיכנס להכל עכשיו. והנה, שאין בו רק וק, אין בו בחינת חיות, רק אותו חלק העשירי מן החיות שהיה לו שהוא מגיע לנוקבה. ואז נחלק אותו החיות שאינו רק חלק העשירי בלבד, ונחלק בבק ובמלכות שבו, וזהו באור כיסתא דחיותא. דהיינו חיות מועטה, מידת החיים. כי מידת חיי זירנפין בהיותו בבחינת אצילות בין וק בלבד, נפש רוח. מצד האורות, נפש רוח דרוח. כמובן שהכל מצד מסגרת נשמה. שאר הפסוקים, פרשת וישב בפסוק ויוסף הורד מצרימה, נדבר עניין השינה והחלום והפתרון, מה עניינם? בהר היטב. צד הגין. ואחר שחזר, זעיר אנפין, דהיינו, לאחר שחזר מצב הדורמיתא, אל מידתו הראשונה בין וק בלבד, נסתמו עיניו ואפפיו, ולא יכול להשגיח ולהעיר בנוקווה כבר ראשונה. וגם הסתכלות הריחלפין בו נחסרה ממנו. וכנגד הסתכלות הערת עיני הריחלפין ממנו, אמר, המפיל חבלי שינה על עיניי. כי בחיסרון הסתכלות עליון בו נפלה שינה בעיניו. מה זה עיניו? אור החוכמה, שזה נקרא עיניו. ומזה נמשך גם כי הוא סילק הערתו והשגחתו בנוקווה, וסגר עיניו באפפיו, ולא נסתכל בה. לא נסתכל, גם לא נזדבק בה. וכנגד זה אמר, הוא תנומה על אפפיי. צדי דלת, ונמצא כי כמו שזירן בין חזר למידתו הראשונה, די נובה, כמו שהיה באצילות בנקודים, באצילותו בנקודים, או בקביעות האצילות, כן נוקבה אחר אשר הגדיל לאחור באחור פרצוף שלם כנזכר, חזרה למידתה הראשונה להיותה בסוד נקודה קטנה, על ידי הפלת התרדמה כנזכר. ולכן אתה נקראת צלע ולא פרצוף. וזה שאומר הכתוב, ויקח אחת מצלעותיו. צלע זה צד. צד יהי. ואחר שנתמעתה, נשרה המעציל מאחוריו, והעלה אותה למעלה כנגד הפנים דזעיר אנפין, ואז יאיר בה יריחה אנפין, והשלים תיקונה, הוא בנאה בניין שלם. למה לא זעיר אנפין בונה אותה? למה יריחה אנפין? כי אם היא לא תקבל ממקום עליון, אז היא לא תוכל להיות שווה לו, היא עוד פעם תהיה תלויה בו. כמו שהיה בעלה בתחילה,
ונמצאו אתה שניהם שווים ממש, גם באורות ולא רק בכלים. זה כזה, אדם וחווה. ואם הוא אומר, תשמע, תלויה בי, את מקבלת ממני את הפרנסה, היא אומרת, לא, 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 תירגע, בעלי היקר, אני יש לי שמחה מצד עצמי, ואותה אני מביאה לה ביחד. לא רק את ההשתוקקות שלי אני מביאה לה ביחד, גם את השמחה שלי אני מביאה לה ביחד. זה זיווג אמיתי. זה לא שאחד מביא שמחה, השני מביא מסכנות, ואז נהיים ביחד. תחשבו על חברים כשבאים לשמוח יחד. לא שאחד עצוב, אחד שמח, ואחד מביא את השמחה למסכן. לא, זה לא זיווג אמיתי. זה גם צורה של זיווג, אבל זה יותר צדקה. זה לא אהבה. אהבה באה כאשר שני הצדדים מועצמים ובאים ליחד יותר חזק. ואחר כך חזרה הבינה להלביש שני שלה ברשת לזירמפין ולעשות לו מוכרין כלל. ונמצא כי אז היו שניהם פנים ופנים. וזה הבסיס של ראש השנה. לכאורה אדם כבר חי. אבל צריך לתת לו עצמאות לאדם. והעצמאות הזאת היא מאוד מסוכנת. פתאום אומרים לו, תלמד לבד, תעשה לבד, תגיע להבנות משלך. ואז כשהוא מגיע להבנות משלו, הוא עלול להתנתק. למה? נהיה חכם מצד עצמו. אז בשביל מה הוא צריך את הבורא? לכאורה הוא יהיה תלוי? אולי הבורא מבולבל? והרבה פעמים החשבונות הם לא לפי רצונו שלו. וכשבאים לה ביחד, שוב צריך לוותר. ולהעריך את היחד יותר מהלבד, אבל צריך לתת גם את השמחה הזאת לה ביחד. ולפעמים זה לוותר על השמחה הפרטית כדי לבוא לה ביחד. אז אדם יושב בסעודה, עכשיו צריך לשיר עם החברים. ולומר שהוא חושב על משהו, יש לו שמחה מלימוד. האם הוא יפתח ספר וילמד, או ישיר עם החברים. יש לו מצב רוח טוב. מה יעשה? על זה צריך ללמוד מה עושים בראש השנה. ומפה בעיקר מתחיל לימוד ראש השנה. לראות מה קרה בנסירה. מה קרה באותה בחינה שמלכות יכולה הייתה להתנתק. שהאישה או הבריאה יכולה להתנתק מהבורא. זה לכאורה מפחיד, זה גם דומה לצמצום. שהבריאה באה ואומרת, אני רוצה להיות לבדי. ואז נבוא לה ביחד. כי בלי לבד שלם אי אפשר לבוא לה ביחד. זה נראה בעזרת השם בשיעור הבא. שאלות חזרה. שאלות חזרה. מדוע לאחר שיש כבר גדלות הכלים לנו כבר שוב צריך זירנפין להיכנס לדורמיטה? שאלה שנייה. מה ההבדל בהיותם שווים באחור להיותם שווים בפנים? שאלה שלישית. מה עם בית הדורמיטות? ומה עם בית הנסירות? ובאיזה מצבים קורים? שאלה רביעית, תסבר את המושג קיסטה דחיותה. שאלה חמישית, כאשר יש עליית מן, מה עולה ומה לא? שאלה שישית, מדוע האישה צריכה להיות שמחה שלא מצד בעלה כדי להגיע לאהבה בינה לבין בעלה?